השם ירושלים ותורה מישראל. שלום עליכם, פרשת השבוע שלנו פרשת בעלותך, וסוף סוף המסע מתחיל. הקדוש ברוך הוא מצווה את אהרון להדליק את הנרות, ועם ישראל יוצא לדרך. כשעם ישראל יוצא לדרך, מתווספת לו עוד קומה חדשה, עוד מצווה חדשה. מצוות התקיעה בחצוצרות, וראותם בחצוצרות. החצוצרות הללו קוראות לעם להתכנס, החצוצרות הללו מסמלות הליכה, החצוצרות הללו גם מסמלות תרועה וזעקה. אנחנו יודעים שגם לדורות יש מצווה לזעוק ולתקוע בחצוצרות כדי לעורר את העם לתשובה, כדי לבקש רחמי שמיים. שפת אמת בשנת אפרש ממבב מאיר נקודה מאוד מאוד משמעותית על התקיעות הללו. תקיעות שאגב גם קורות יום יום במקדש וגם במלחמה. השפת אמת מעורר את העניין שהחצוצרות נתקעות כמובן על ידי הפה. תוקעים בחצוצרה בפה. כוח הפה, כוח הדיבור, כוח התפילה וכוח התורה. דיכוחן של ישראל בפה, כמו שכתוב ברומות, אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. ובכוח התורה שעל זה רומז השופר גברו כל המלחמות. וכן בנצוע אהרון קומו השם ויפוצו ויביאך שהכל היה בכוח התורה. וזהו שנקראו צבאות השם. אומר השפת אמת, החיבור בין הפה של תרועת המלחמה לחיבור של תרועת המקדש והפה של לומד תורה, אומר השפת אמת, הוא לא מקרי. כי כל כוח המלחמה, כל הכוח המעשי, כל הכוח העוצמה היום יומית של עם ישראל נובע מהחיבור שלהם אל הקודש ואל התורה. ונקודה מעניינת, מי הם יוצאי צבא? איך הם נקראים צבאות השם? בן 20 שנה, למה בן 20 שנה? כי בן י' ג' נעשה בר מצווה, ובן כף נעשה בן תורה. כלומר, רק אחרי שאדם נעשה, אדם שלם, אנחנו יודעים גם שהלכתית, אדם נושא בתוצאות של הדינים, בר עונש רק מגיל 20. ורק אז הוא יכול לצאת למלחמה. כלומר, רק שיש שלמות רוחנית, רק שיש השתלמות ועבודת השם של לימוד תורה מושלמת, רק אז האדם הזה יכול להיקרא איש צבא, רק אז האדם הזה יכול להיקרא אדם שעומד בפני עצמו ואדם ישראלי. זה מלמד אותנו על השורש העמוק של העוצמה הפיזית והעוצמה הממשית והמלחמתית של עם ישראל. כוח התורה, החיבור הגדול אל אור השם, העיסוק בו, הפיתוח שלו, ההשתאבות בו, הוא שנותן לנו את הכוח לעשות חיל גם ברמה הפיזית. ומי כמונו עכשיו במצב הזה, בשבועות הללו, במאבקים הללו, שיש לנו מאבקים מלחמתיים, להזכיר לעצמנו שכוח המלחמה שלנו, כוח התפילה שלנו וכוח התורה שלנו שלובים שלושתם יחד. הפה הישראלי שלומד תורה, הפה הישראלי שמתפלל, הוא הפה גם שעושה את המלחמות, שתוקע בחצוצרה ומטיל מורה על כולם. שנזכה כולנו לאחוז בתורה, לאחוז בתפילה, מתוך כך בחרב המלחמה, ולניצחון הגדול בעזרת השם. שבת שלום.